Complace invitar a su excelencia el embajador Manuel Gómez Acebo, embajador de España en Israel, a hacer uso de la palabra. Paco de Lucía was the best ever tocador. This is the flamenco guitar player. But he was more than that. As a player and as a composer, he went beyond the boundaries of flamenco, even if these boundaries stretch very far. Ornelia Solai has mentioned many of the great interpreters and genius artists with whom he played and he created music. He was a tremendously talented musician. Many of us, I certainly do, think of him as a genius. But also, as you will see, he had a quality, a humanistic personality that commanded great respect. It is a real honor to participate today in this homage to him, to Paco de Lucía. I think that there is a natural and very special bond between Spanish music and other Mediterranean cultures like that of Israel. Paco de Lucía once said in an interview that he could clearly feel the traces of Sephardic Jewish music in flamenco. So in a way, flamenco in this country is also returning to some of its many roots. Flamenco is poetry and music, dance, rhythm, voice, and melody. It combines complex cadences and very direct oral and physical expression. But above all, as you will be able to see in the excellent documentary about Paco de Lucía, directed by his son, flamenco is an attitude towards life. Flamenco is a folk art, but its message is universal because it carries with it a certain way of facing life, of enjoying the act of living and overcoming difficulties and setbacks. I would like to thank Ornelia Solai. She has a tremendous power, her initiative, her work in organizing this event. It wouldn't be possible without you, Ornelia, and it's already a success. Also, I want to thank people in charge of the Museum of Tel Aviv for hosting us tonight. This is an excellent venue. I couldn't think of a better one for an event that is trying to recall how, for 4 years, we have been without a genius, without a musical genius. Thank you.
ולאט התהליכים התחילו להתרחש, וצצה תמותו של פאקו דה לוסיה, ששינה את העולם לחלוטין. אני מוכרח להגיד, הוא לא היה יחידי. קודם כל, העולם התוודה לטכניקה שלא הכירו כמוה. לא במוזיקה קלאסית ולא טכניקה בנגינה באצבעות, אני לא מדבר על מפרט, מהירות ושליטה ואינטגריטי שלא הכירו בפלמנקו, וזה המם את כולם. גיטריסטים קלאסיים עד היום חושבים שזה גיטריסט הגדול בעולם, אם לא בהיסטוריה. יש קליפ מאוד ידוע של רפאל רבלו, גיטריסט ברזילאי גדול שניגן 7 מיתרים והיה וירטואוז גדול, והם יושבים תחנה בברזיל, הוא מדבר פורטוגזית, פאקו עונה לו בספרדית, כולם מאושרים, ואז רבלו צריך לנגן משהו לפאקו, פשוט רועד מפחד, גדול הוירטואוזים של ברזיל של אז, הוא מנגן לו, ופאקו אדם מאוד מפרגן, מברך אותו וכולי. הגדולה במוזיקה, בקונצ'רטו דרנקורס של רודריגו היא, שהיא מושפעת משני המרכיבים החשובים באישיותו, והמרכיבים א' הם ספרדי, מלחין ספרדי שמושפע ממוזיקה ספרדית, וב' מוזיקה עתיקה, הוא היה מומחה למוזיקה עתיקה, ואהב מוזיקה של המאה ה-16, 17, גם ה-18, והגדולה של הקונצ'רטו הזו, שאפשר לנגן את זה בשני אופנים, או בצורה הקלאסית, כמו שנרסיסו יפס, אחד מגדולי הגיטריסטים הקלאסיים, ניגן את זה עד כדי כך שהוא עיקם את המיתרים, כדי שישמע כאילו ערבי. הוא לא שינה את הצלילים, אבל ללא ספק אתה שומע משהו ספרדי שם, עם טכניקה מופלאה ויכולת מוזיקלית וכו'. או כמו שהקליט גיטריסט שוודי גדול יורן סלשר, כמו מוזיקה עתיקה. הוא מנגן את הצלילים עם רגש ועם פרזה וכו'. אמנם זה נשמע קצת ספרדי, אבל אתה שומע שזה בא ממאות קודמות. עכשיו, פאקו דה לוסיה הקליט את זה ושינה את הצלילים. הוא הקליט את זה כמו פלמנקו. ואני מוכרח להגיד שזה הביצוע היחידי שבעיניי מוצא חן. אני לא שמת עצמי במקום מתנשא, אני מדבר על טעמי האישי, ואני פה בגלל טעמי אישי, כי כאמור באתי ממוזיקה קלאסית. והוא הקליט את זה עם כל כך הרבה טעם, עם טכניקה כל כך חד משמעית, ומבנה ודרייב, שבאמת זה קבע, זה היה גישה אחרת לקונצ'רטו גדול לגיטרה קלאסית. באותו מאמר שציטטתי קודם, שבראיון שלו באל פאיס, הוא גם כתב שהגיטרה זה כלי כפוי טובה, מפני שאתה מתאמן כל היום ואתה מנגן וכולם משתוללים, ואז אתה בא לבמה ושום דבר לא יוצא, ואתה לא יכול להסביר את זה. לפעמים אתה בא עייף וזה והכל פנטסטי, ועכשיו זה היה מעניין מאוד לשמוע את התסכול, הייאוש הזה, מנגן שיושב על הבמה ומנגן בטכניקה מסחררת, שאי אפשר לעמוד בפניה ואי אפשר להבין אותה. בתקופה קצרה אחרי זה הוא מת, אז אני חשבתי אולי הרעיון הזה היה הצוואה שלו. תודה רבה לכם. פאקו יצר מוזיקה מתוך אהבה, נאמנות ואהבה נצחית למוזיקה ולאנושות. בנגינתו הוא מגנט מסביבו את מיליוני המאזינים מעולם כולו. לדעתי יש בו באמת משהו אלוהי ועל טבעי. אופן פיסול הזמן בנגינתו משקף את עיצוב הזמן הנצחי והשמימי, היוצר את הפרופורציה הנאצלת והנשגבת השלטת ביקום כולו. בכלל, אני חושב שכישרונו הפנומנלי הוא מעין האדרה, ביאור והסגבת עוצמתו של אלוהים עלי אדמות. כאמור, הייתה לי הזכות הענקית והכבוד הגדול לנגן עם פאקו פעמיים רצופות בישראל ב-95. זה היה מבחינתי
מימוש של חלום עתיק יומין ואפילו בלתי ישים. במוזיקה של פאקו בכלל מופיעים אלמנטים רבים מהמוזיקה הערבית, פרגמנטים של מקמת, משקלים ערביים מזנים וסוגי קישוטיות ואורנמנטציון, הן בקומפוזיציה והן באימפרוביזציה ובביצוע, וכמובן גם מופיעים אצלו סוגי פריטה המזכירים מאוד את הנגינה באוד. והיצירה זריאב היא מעין מחווה אצילית ובעלת ערך סיגולי משמעותי ביותר למוזיקה הערבית, לקשר שלה עם המערב ולהשפעתה הישירה על הפלמנקו, ולא בכדי שפאקו קרא לה באופן מודע זריאב. למוזיקאי הדגול זריאב הייתה השפעה אדירה על המוסיקה בספרד. הוא פעל במאה התשיעית בחצרו של החליפה הרון הראשיד בבגדד, וזריאב היה תלמידו של המוסיקאי חצר אסחק אל-מוסלי. אל-מוסלי היה גאה מאוד בתלמיד שלו זריאב, והציג אותו בפני החליפה הרון הראשיד. החליפה הודיע לאל-מוסלי כששמע את זריאב על כוונתו לפטר אותו ולמנות במקומו את תלמידו זריאב. אל-מוסלי המורה אלץ את זריאב לעזוב את בגדד, כמובן שנתן לו כסף וכל מה שצריך כדי לעזור לו לעזוב, ואכן זריאב ברח לאנדלוסיה דרך צפון אפריקה, כאשר החליפה עבד רחמן השני קיבל את פניו, התייחס אליו בכבוד רב ונהג בו בצורה מופתית. זריאב שם באנדלוסיה הקים את הקונסרבטוריון הראשון בקורדובה, והאסכולה המוסיקלית שגיבש באנדלוסיה הפכה להיות הזרם המרכזי שם. הוא הוסיף את המיתר החמישי, זה בטוח, לאוד, ושינה את כיוונון המיתרים שלו לכיוונון הנפוץ היום, ופיתח את הנובה האנדלוסית לכדי 24 נובות המבוצעות ב-24 שעות היממה, מעין קשר בין המוסיקה לבין העולם הסובב והגורמים החוץ מוזיקליים. זריאב היה בעל קול מדהים ביופיו, אך גם נודע כבעל ידע אנציקלופדי בפיזיקה, גיאוגרפיה, מתמטיקה ושאר המדעים שייכים לתחום הקוודריביום, מעין מימוש של התפיסה ההוליסטית המאפיינת את התרבות הערבית.